אז שלום לכולם, לי קוראים אליה ברקת, אני מדריכה של החברה להגנת הטבע בבית ספר שדה גולן, וזאת אביב אחותי. אביב, תעשי שלום. ואנחנו כאן, יצאנו קצת לטבע, ואנחנו הולכים לספר לכם היום סיפור אגדה על קידה שעירה. אז שלום לכולם, אנחנו נמצאים פה ביישוב מורשת, נכון ביבי? כן. אני ואביב יצאנו קצת לטייל, וראינו פה בדרך איזשהו צמח שהוא ממש מעניין. אם אתם יכולים לראות אותו פה, קוראים לו קידה שעירה, אביב את רואה? צהוב, צהוב ויפה, ואני הולכת לספר לך עליו היום סיפור, אגדה מאוד עתיקה. פעם, לפני המון המון שנים, היו פה בדואים, והיה איזה בדואי אחד, שהוא היה אחראי על האוצר של כל הכפר. מה זה אומר? היה לו כזאת תיבה גדולה, מלא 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 אוצרות, שהם היו הכי חשובים לכפר. שמר אותם בתיבה אצלו בבית. יום אחד הוא שמע, שבאים אליו, שודדים. השודדים הגיעו אל הכפר, והוא אומר, לקח את התיבה ורץ רץ רץ אל ההר, אל הטבע להחביא אותה איפשהו. והוא חשב, הוא טייל בטבע, איפה אני אחביא שהתיבה לא תהיה בולטת. הוא ראה כמה פרחים לבנים, הוא אמר, זה לא מתאים, התיבה היא הייתה בצבע חום, כבד, כזה עץ גדול. ואז הוא ראה את הצמח היפה הזה פה, עקידה שעירה, שהיא גם קוצנית. הוא אמר, תראו איזה יפה, עקידה היא קוצנית. כל מי שינסה להתקרב לתיבה, הוא ידקר מהקידה. וגם אני אחביא את זה ככה, בתוך, אני לא רואה פה עוד קידות, אני אחביא את זה ככה, ככה אני אדע לזהות, גם לחזור לקחת את האוצר. הצבע הצהוב ימשוך לי את העין, ואני אדע שכאן שמתי את האוצר. אז באמת, אותו בדואי נרגע, הלך, שם את התיבה בתוך הקידה השעירה, והלך חזרה לכפר, השודדים לא מצאו כלום, והם ניצלו, אף שום דבר חשוב לא נגנב. אחרי זה אמרו לו, אנשי הכפר, חביבי, לך ותחזיר את האוצר, אנחנו צריכים אותו איתנו פה חזרה. אז הוא אמר, אין בעיה. הלך והלך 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 אל ההר, ופתאום חשכו עיניו. הוא ראה שכל ההר מלא קידות צעירות. יש גם קידה שעירה פה וקידה שעירה פה, מלא קידות צעירות. והוא תפס את הפנים שלו ואמר, וואי, וואי, מה אני הולך לעשות עכשיו? איך אני אדע באיזה קידה צעירה החבאתי את האוצר? הוא התחיל לחפש במלא שיחים, והתחיל להתחרפן, וקצת להשתגע וללחץ, ובסוף הוא ויתר וחזר לכפר בבושת פנים. ואמר לאנשי הכפר, אני מצטער, אני לא זוכר איפה החבאתי את האוצר, יש מלא שיחים כאלה, פתאום התרבו ממש. ואנשי הכפר אמרו לו, אל תדאג, אם ראית את הקידה השעירה ההיא שהיא צמחה ראשונה מכל האחרים, אנחנו נחכה שנה, נבוא שנה הבאה, ואותו שיח גם יצמח ראשון, ככה זה עובד בטבע. הוא אמר, מה באמת? ועברה לשנה ארוכה, ואחרי שנה הם חזרו, ובאמת, אותה קידה שעירה שפרחה לו פה בתחילת העונה, באמת הייתה ראשונה גם אחרי שנה. והוא באמת התלהב וחיפש ככה בקידה, ומה הוא מצא? את האוצר, הוא מצא את האוצר של השבט. ומאז הם, כל אנשי הכפר מודים לקידה שעירה, וכל הכפר שלהם היה מלא בפרחים צהובים ויפים כאלה, כמו הקידה שעירה, שיש להם ריח טוב טוב עם הריחים. רוצה להריח? אבל תמיד אפשר להריח את הקידה השעירה ולחכות עוד שנה ולראות שהכל יהיה טוב.